all think you're going. אומייגאד. You wouldn't want to miss the tea עוד party. פעם היא תפסה אותי עד ש... אבל... אז למה הצלחנו את המשימה אם היא תפסה אותנו בסוף? נו באמת. אוי לא. Our special guest is going to be thrilled. אוי ואבוי, אוי ואבוי. He's going to kill them all. No, Candy, not Poppy. She's always been his favorite. אומייגאד. Please rescue the orphan. אוי לא. Please blow up the whole factory and burn everyone alive. אוי, ממש שונאת את פופי, לילי. אוי לא. Our special guest is here. אוי ואבוי. אוי ואבוי, באמת הוא מגיע? אוי ואבוי. לא, זה קורה עכשיו? זה קורה עכשיו? זה אמיתי? אני לא מאמין. אומייגאד. אומייגאד. מה אני רואה? Are the orphans? I did. Very. מלא. You're a monster. I built us a home and kept us safe. And you repaid me by bringing his and no. I had hoped your time in the case helped you see this. I see now. This was my fault. You act like a child because a child is what they made you. אוי לא. לא. לא, תעזוב את פופי. Don't be afraid. I can fix you. אוי ואבוי. Can make. אוי ואבוי. לא, לא, לא. לא, לא. The outsider. Shall we see what you look? Shall we see what you look like? Wrong אוי side. ואבוי, לא, לא, אל תעשה את זה. Don't touch. גיסי, גיסי! וואו! וואו! מה קורה? מה קורה? וואו, גיסי הולך לדום מכות! אני מתחת לשולחן, אני מתחבא. תברח! אוי ואבוי! אני בא גיסי, אני בא! תקשיב! לילי! מה? נראה פסיכי. אוקיי, אז הבנתי, אני לא אמור לרוץ אחרי גיסי, אז משהו יקרה פה. לאן היא הולכת? אוי, אוי, נפתחה לי פה דלת! אוקיי? אוי ואבוי, היא כועסת עליי, היא כועסת עליי. אוי, לא יודע, אני הולך, אני רץ! אוי, תצילו! נפלתי. לפחות הבנתי. הצלחתי? יופי. אוי, איזה רות. אוי ואבוי. אוי ואבוי.